מאור השבת, שיחתו של הרב יעקב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, בתוכנית קבלת שבת, כאן מורשת, בעריכת ידידיה תנעמי. ערב שבת שלום. פרשת השבוע, פרשת ראה. כותבת בתוכה את הפרשה של עשר תעשר את כל תבואת זרחה, ואכלת לפני השם אלוקיך במקום אשר יבחר לשכן שמו שם. למען תלמד ליראה את השם אלוקיך כל הימים. יש כאן דגש בפסוקים כי אכילת מעשר שני בירושלים מביאה את האדם לדרגה של תלמד ליראה את השם כל הימים. ונשאלת השאלה, מדוע נתייחדה דווקא מצווה זו בכך שהיא תביא את האדם ליראה את השם? ומדוע הפסוק מדגיש שהיראה תהיה כל הימים? האם הכוונה היא שחלילה היא לא תהיה רק יראה זמנית? חז"ל דרשו כל הימים, הכוונה היא על שבתות וימים טובים. אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, למען תלמד ליראה את השם, גדול מעשר שני שמביא את האדם ללימוד תורה, שכשאדם בא לירושלים לאכול מעשר שני ורואה כהנים בעבודתם, זה משפיע על עירת השם שלו. וצריך ביאור בדברי הגמרא. הרי יש גם מצווה של עלייה לרגל, וגם אז בוודאי האדם מתעורר ליראה את השם. ומדוע לא כתבה התורה גם בפרשת עלייה לרגל, למען תלמד ליראה את השם כפי שכתוב בפרשתנו, ובפרט שהרי מעשר שני נאכל בכל ירושלים, ואילו העלייה לרגל נכנסים לתוך בית המקדש, לתוך העזרה שבמקדש, ראו חיבתכם לפני המקום, אז בוודאי ששם היה צריך להיות הדגש למען תלמד ליראה את השם. וכנראה שהפסוקים באים ללמדנו, שאומנם כשבאים לפני השם ממש בתוך העזרה, ודאי שזוכים להערה עצומה של יראה. אבל הפסוק בא לומר שגם כשנמצאים באכילה של מעשר שני, גם כשרואים אנשים קדושים כמו הכהנים, לא בזמן ההקרבה, אלא בזמן שהם אוכלים לשם שמיים את הקורבן, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים, גם אז האדם יכול ללמוד מהם יראת השם. ולכן בא הדגש כל הימים, זה ייתן לאדם את היראה לא רק בשעה שאתה נמצא בקודש פנימה, אלא בכל העניינים של החיים. וזה מה שאמרו חז"ל, למען תלמד ליראה את השם כל הימים, לרבות שבתות וימים טובים. כי גם אז האכילה היא אכילה שבקדושה. והרי אמרו בירושלמי שאימת שבת על עם הארץ, שהוא בשבת נוהג בצורה טובה יותר, יותר רצינית, מאשר כפי שהוא נוהג ביום חול. אומר השפת אמת לפסח, על זה אנחנו מתפללים ושם נעבודך בעירה בלשון עתיד. העירה בעצם מקומה בכל מקום, ואנו מבקשים שלעתיד לבוא, כשמלא הארץ דעה את השם, נשיג לא רק את העירת שמיים הפשוטה, אלא את עירת הרוממות, ועל כך אנו מתפללים ויראוך כל המעשים וישתחוו לפניך כל הברואים. שבת שלום ומבורך.